ביקורת לקוח סמוי למחלקה של משטרת ישראל לביטול רישום, למחיקת רישום פלילי. פעלתי לפי מה שנדרש. התקשרתי בין השעה 1-3 למחלקה ואין מענה. שלחתי פקס לטלפון שצריך לשלוח את הפקס, את הבקשה שלי, והפקס ככל הנראה התקבל. יחד עם זאת התבקשתי להתקשר למספר שבו אני צריך לקבל אישור שהפקס יתקבל, גם כאן לא עונגים. ציון ביקורת לקוח סמוי 5/10. אני מאוד מקווה שהנושא התלונה תיבדק על ידי משטרת ישראל.